יש פסוק שאמר אותו יעקב אבינו, מה נורא המקום הזה, זה כי אם בית אלוקים. ואני מרשה לעצמי לפתוח עם הפסוק הזה, מפני ש... אני מרשה לעצמי לפתוח עם הפסוק הזה, מפני שאני זוכר מהרבה הרבה שנים, עשרות שנים עברו את הימי ג' אלו שהיה פה בישיבה, שלא עושים את זה רק כהזדהות לאיזשהו מקום שישיבת מרכז הרב נולדה פה והייתה פה, ובאים כאילו לזכור איזה משהו מהעבר. זה טעות בחשיבה. במקום הזה, חוץ מהישיבה שהייתה פה, חוץ מבית הרב שהיה פה, שזה היה חלק בלתי נפרד מהישיבה, לא בדיוק כמו שזה היום. זה מקום שמפה יצא הוראה לישראל. כאן נולדה הרבנות הראשית לישראל. ואותה החלטה שהביאה את הרב על הרבנות, הביאה אותו להחלטה שגם צריך להקים ישיבה עם ייחוד מסוים, עם דרך מסוימת, שמתאימה לדור שלנו, וזה כבר כתוב בביאור הגר"א, שכל דור יש לו הנהגה ודגשים על דברים אחרים ממה שהיה בדורות קודמים. ודור דור ודורשיו זה לא סתם שהדורות מתחלפים, אלא שמים אנשים מתאימים שיתאימו לצרכים של אותו הדור. הקדוש ברוך הוא כתוב, עמד ושתל צדיקים בכל דור ודור. זה ידוע מה שהרב זצ"ל אמר פעם על החפץ חיים. אין הכוונה היא שהוא מצמיח מישהו מסוים באותו דור, אלא זה כמו שתיל. אתה לוקח משהו ממקום אחר, מדורות קודמים, אנשים מרוממים מאוד, ואתה מעביר אותם מאותו דור קודם, דור מאוד ערכי ועליון, והקדוש ברוך הוא שותל אותו, כמו שמעבירים צמח, ממקום אחד למקום אחר. ככה אמר הרב זצ"ל על החפץ חיים. וזה מה שאנחנו יכולים ללמוד מהם, איך להתייחס לאלה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו שהם מתווים את הדרך שלנו בדור, גדולים צדיקים בחייהם יותר ממיתתם. המציאות זצ"ל אמר פעם, מי האמין שבתקופה יחסית כל כך קצרה, יהיה דור שלם שיוכל לעמול ולהבין ולרדת לעומק הדברים שהרב זצ"ל כתב, שידוע שהרב העיד על עצמו שאין דבר אחד מהדברים שהוא כתב שאין לו מקור בכתבי הארי. הכל על פי הנסתר, אבל לקחת את הדברים האלה ולהוריד אותם לצרכים ולהדרכה של הדור, עמד הקדוש ברוך הוא ושתל צדיקים בכל דור ודור. ובכל יום ג' אלול, פעם באור לג' אלול, פעם ביום ג' אלול עצמו, מצודה הייתה לו הרגע אישית באותו יום שהיה אומר סליחות, מה שלא נוהגים היום, מפני שבכל עת רצון זה זמן להתפלל. וזה כתוב בטור בשם הגאונים, שהם היו נוהגים בזמנו ביום הפורים, שזה יום של שמחה. אז כתוב שהגאונים היו נוהגים לומר סליחות ביום הפורים, בגלל שאם זה שעת רצון צריך להתפלל. אז זו הייתה הנהגה המיוחדת לרב ציודה ביום גמלנו, היה בתענית, לא עד שנגמר היום, אלא עד מתי שהוא גמר לדבר, שזה היה בדרך כלל כמה שעות אחרי ג' אלול. ואז היה בעיקר מדבר, כל פעם אומנם על נושא אחר, אבל על הצורך להתבונן מה הקדוש ברוך הוא עושה איתנו בכל שנה ושנה מחדש, איזה דברים אנחנו צריכים לדלות מהם, איזה דברים אנחנו צריכים ללמוד ממה שהיה על העתיד, איזה חכם הרואה את הנולד. כתוב בחתם סופר,
חכם הרואה את הנולד, בלשון עבר, הכוונה היא שהוא יודע ללמוד מן העבר על מה שהוא יצטרך לעשות בעתיד. וחז"ל אומרים שבכל יום שהוא יום זיכרון של גדול בישראל נקרא יום הדהילולה. יום הדהילולה זה לא ביטוי שהחסידים המציאו, זה ביטוי שכתוב בראשונים, אפילו בהקדמה לחידושי רב חיים הלוי על הרמב״ם, כותבים שם הנכדים שלו שאת הספר הזה גמרנו להדפיס ביום הדהילולה של הרב המחבר. זה ביטוי שכתוב בחז"ל, שיום שיש לו כוחות, בוודאי שאלה שרוצים לאחוז, מבקשים לאחוז בשיקולי גנימתו, אין ספק שהיום הזה הוא יום משמעותי ביותר. והרב כותב כידוע שכל זמן מאיר בתכונתו. כתוב בגמרא בשבת שיש מאן דאמר שסובר שעתידה תורה חס וחלילה שתשתגח בישראל, שנאמר בפסוק ישוטטו לבקש דבר השם ולא ימצאו, אז זה שכחה של תורה. כתוב בגמרא שרשב"י אמר חס וחלילה שתשתכח תורה מישראל, אז מה הפירוש בפסוק ישוטטו לבקש ולא ימצאו? הכוונה היא שלא ימצאו משנה ברורה והלכה ברורה במקום אחד, יהיה בלבול. מה הפירוש ברשב"י? אבל כתוב בפסוק ישוטטו לבקש דבר השם ולא ימצאו, אז איך הוא אומר לא תשתכח תורה מישראל? הפירוש מסביר המהר"ל, עצם העובדה שישוטטו לבקש דבר השם, עצם הביקוש, זה הערובה הגדולה ביותר שלא תשתכח תורה מישראל. האסון הכי גדול זה כשלא מבקשים, שאין את ההשתוקקות, שאנשים בכלל לא מחפשים. אבל אם הפסוק מעיד שיגיעו ימים שישוטטו לבקש, כשיש ביקוש, גם אם אדם לא מגיע לתכלית של מה שהוא רוצה, עצם הביקוש זה הרבה יותר מאשר מחצי הדרך שהבן אדם צריך לעשות. הוא מחובר למשהו, הוא מחפש אותו. כתוב במלבים במגילת אסתר, על מה שאסתר אמרה, שאלתי ובקשתי. אז אומר המלבים שם ששאלה ובקשה זה לא רק שתי מילים, שתי לשונות, זה גם שתי משמעויות. אבל אצל אסתר, כשהיא באה לפני המלך, אז היא אמרה לו, שאלתי ובקשי, ובקשתי, שהיא רוצה לבוא לפני המלך. היא לא ביקשה דבר אחד והתכוונה על משהו אחר. כל הרצון שלה היה שהיא רוצה לבוא לפני המלך. זה מה שאנחנו אומרים גם לדוד השם. אחת שאלתי, אנחנו לא מבקשים הרבה רצונות. כל מה שאנחנו מבקשים מסביב, זה להיות בין אלה שהתורה, שחז"ל, שהנביאים כינו אותם או שדיברו עליהם בלשון של ביקוש. ישוטטו לבקש דבר השם, זה הערובה הכי גדולה שלא תשתכח תורה מישראל. וזה מה שבדרך כלל עם ישראל בכללותו משתדל לעשות בחודש אלול. משה רבינו, אחרי שישראל חטאו בעגל, כתוב שהוא לקח את האוהל ונטע את האוהל מחוץ למחנה, והיה כל מבקש השם יצא מחוץ למחנה, הוא בא לאוהל של משה רבינו. הרב אין היה שואל, לא מספיק הריחוק שהיה בכך שעשו את העגל? למה משה רבינו צריך להרחיק מהם גם את בית המדרש? אומר הרב אין היה, משה רבינו לא התכוון להתרחק, בדיוק להפך. הוא רצה לגלות בהם את ההשתוקקות, את הרצון, את המאמץ האישי. לכן, אחרי שהקדוש ברוך הוא התפייס עם ישראל, עם משה רבינו, אז הנוסח בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, פסול לך. מכאן ואילך הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את ההשתוקקות העצמית שלנו, שזה יבוא מהתערותא דלתתא, לא כמו הלוחות הראשונות שהם היו הכל מעשה אלוקים. גם הלוחות השניות זה מעשה אלוקים, אבל צריך שהאדם יהיה שותף
זה מה שמשה רבינו ביקש, הוא ידע שזה הנקודה שהיא מבחינה בין לוחות ראשונות ללוחות שניות. ולכן ייתכן אולי שבהתחלה, אחרי שהקדוש ברוך הוא כעס על חטא העגל, אז הוא אמר לו שהוא שולח מלאך לפניך. אבל אחר כך, אחרי שמשה התחנן, אז הקדוש ברוך הוא אמר, פניי ילכו והניחותי לך. שהוא רוצה להמשיך את ההנהגה הראשונית, כמו שהייתה במחשבה הראשונית של הקדוש ברוך הוא. אז זו הייתה הבקשה של משה רבינו, וכתוב בהלכה, כתוב בטור, כתוב בפרקי דרבלזר, ובעוד ראשונים, שזה המקור למה שאנחנו נוהגים בחודש אלול, לתקוע בשופר. תוקעים בשופר בראש חודש, בגלל שמשה כשעלה להר לקבל לוחות שניות, אז העבירו קול במחנה שלא לטעות יותר אחרי העגל. והטור מוסיף שיש גם מנהג לתקוע בכל חודש אלול. למה? זה שכתוב בפסוק, הישמע שופר בעיר ועם לא יחרד. זאת אומרת, יש פה כאילו שני מסלולים. המסלול האחד של צריך בכל דור, בכל שנה, עד סוף כל הדורות, להזדהות עם מה שהיה בזמן שמשה רבינו הכין את עצמו לקבלת הלוחות השניות. תקעו בשופר, לא ללכת אחרי העגל. חוץ מזה יש עוד מנהג, לתקוע בכל חודש אלול, לפי מנהג אשכנז על כל פנים, בגלל אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. ההלכה הזאת היא לא סתם מנהג חודש אלול וגמרנו. מפני שזה המהות של החודש. זה מה שמשה רבינו לימד אותנו, שאם אנחנו רוצים ובוודאי רוצים לחזור מדי שנה בשנה על התהליך המחודש, שהקדוש ברוך הוא מתפייס איתנו, שהקדוש ברוך הוא מתרצה לנו, שזה שעת רצון, אז שעת רצון זה לא הכוונה רק שעה שהקדוש ברוך הוא מלמעלה מתרצה אלינו, אלא שעת רצון זה השעה הכי טובה שהאדם יכול להעלות את הרצונות והשאיפות שלו כלפי מעלה. זה לא שעת רצון רק משמיים אלינו. זה שעת רצון, הכוונה, יש תקופות, כמו חודש אלול, שזה שעה שיש איזשהו דבר סגולי בחודש שיכול להשפיע, לעזור לבן אדם לשחרר את הרצונות שלו. להיות בין אלה שמשה רבינו אמר, והיה כל מבקש השם, ילך אלו אל מועד. הרמב״ם הידוע בהלכות רוצח, כשהוא מביא את ההלכה שתלמיד שגלה מגלים רבו עמו. למה מגלים? מה הרבי שלו השם? אומר שם הרמב״ם, בפני שחיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלי תורה, זה כמו מיטה. ומי שנגזר עליו גלות, נגזר עליו גלות, לא נגזר עליו מיטה. ואם אתה לוקח ממנו את הרב, אז אתה בעצם לא רק מגלה אותו, אתה הורג אותו. גלות רוחנית. אבל מה מדגיש הרמב״ם? חיי בעלי החוכמה ומבקשיה, הם לא יכולים בלי תורה. אני חושב שאולי גם כש... למה אולי? כשמבקשים בראש השנה, זוכרנו לחיים, אז לא רק על לחיות ולא למות, זה פשיטה. אלא זוכרנו לחיים, כמו שהרמב״ם כותב, שזה יהיה חיים בעלי תוכן. שזה יהיה חיים כאלה של חיי בעלי החוכמה בלי תורה, שזה לא נחשב לחיים. אז כשמדברים על חיים, מדברים גם על המשמעות הרוחנית של הדברים האלה. אבל כל פנים, זה השעת רצון של חודש אלול, זה השעת רצון בתוך חודש אלול של הג' אלול, שאדם יכול לקבל יותר סייעתא דשמיא, להעלות את הרצונות שלו. לא רק שזה שעת רצון, כפי שהזכרתי, שהקדוש ברוך הוא התרצה למשה רבינו, אלא זה גם שעת רצון כזאת שלאדם יש יותר סייעתא דשמיא לברר מה השאלות שלו, מה הבקשות שלו, מה הרצון שלו להיות בין אלה שמבקשי השם. ורש"י בפרק ה' בשיר השירים כותב שמבקשי השם באמת זה אלה שנודדים, נודדים ממקום למקום כדי ללכת למות. ולא צריך להרחיב את הדיבור על הנושא הזה, זה המציאות גם בישיבה ברוך השם בחודש אלול. עצם המציאות שאדם הולך
עצם המציאות שאדם מבקש, זה הרבה יותר מחצי הדרך שתיתן לו סייעתא דשמיא להעלות את הרצונות שלו, לחפש ולעצב את האישיות שלו, שידע מהם החיים האמיתיים, ודווקא בזמננו, גם בשנה הזאת זה לא בושה להגיד, שהדור כל כך מבולבל, שאפילו כשרוצים להגדיר מה זה נורמלי, כבר קשה להגדיר. הנורמליות האמיתית זה מה שהתורה מגדירה. מה זה החיים האמיתיים? כמה שאדם ירצה לא להיסחף בדברים שלצערנו כן סוחפים, בין שנרצה ובין שלא נרצה, התורה, הלימוד, עצם החיבור לחכמים, היא נותנת לבן אדם לא רק מסתור מפני המבול, אלא היא בונה אותו. הרב כותב במוסר אביך, בסוף פרק ב' בשם הרמח"ל בספר אדיר במרום, שמה שכתוב בתורה, סיפור עם תיבת נוח, ושלפני שנוח יצא החוצה היה צריך לשלח את היונה ואת העורב, זה לא סתם סיפור בעבר של מה שהיה עם נוח. הוא מביא שהרמח"ל כותב שזה הולך על כל החיים של הבן אדם, שיש תקופות שאדם צריך להיות במשהו שבלשון התורה זה נקרא תיבת נוח, לא על מנת לברוח מן העולם, אלא כדי שהוא ישלים את העומק של הרוחניות שלו, של האישיות שלו, כדי שאחר כך הוא יוכל לצאת ולהשפיע על מה שנעשה בחוץ. אבל מבלי ההסתגרות הזו בתוך התיבה, אז אדם נסחף. אותו רעיון כותב הרב זצ"ל על מה שהגמרא בשבת אומרת, שכשרשמי ברח מהרומאים, הוא הסתגר במערה, וכשהוא יצא, הוא יצא פעמיים מהמערה. בפעם הראשונה שהוא יצא, כתוב בחז"ל, בגמרא בשבת, כל מקום שהוא נתן עיניו בו, מיד היה נשרף. יצאה בת קול משמיים ואמרה, אם להחריב עולמי יצאתם, חזרו למערתכם. זה ביטוי שלצערנו, אנשים שלפעמים רוצים להתקיף תלמידי חכמים, משתמשים בביטוי הזה. אתם הרבנים, התלמידי חכמים, שאומרים לפעמים משהו שלא בדיוק זה דבר שרגיל בלשונם של הבריות, להחריב עולמי באתם, חזרו למערתכם. אבל ודאי הרי שזה לא הפירוש. כותב הרב בעין היה, הקדוש ברוך הוא לא בא להגיד לרשב"י, אל תצא סתם. הוא אומר לו ככה, כל מה שרשב"י ישב במערה, הוא התעלה עם רבי אלעזר בנו, כמו שהגמרא בסוכה אומרת, שרשב"י אמר על עצמו ועל רבי אלעזר, שאם יש שניים בעולם שבזכותם העולם עומד, זה אני ובני. והוא התעלה לפסגות רוחניות מאוד גבוהות. אבל כשהקדוש ברוך הוא ראה שכשהוא יצא מן המערה, אז הוא לא יכול לסבול את הדברים הגשמיים שנעשים בעולם, אני לא מדבר על דברים מעוותים, סתם גשמיות, אחד זורע, אחד חורש. על זה אמר הקדוש ברוך הוא, זה סימן שעוד לא התעלית מספיק ברוחניות. מפני שאם היית מתגדל עוד יותר ברוחניות, אז היית יודע גם איך לרומם את המציאות הגשמית שנמצאת מסביבנו. לכן יצאה בת קול ואמרה לו, אם להחריב עולמי יצאתם, אם עדיין לא הגעתם לדרגה הזאת, שאיך אנחנו נשתמש עם הכלים שיש לכל מסב אדם, כדי שהתורה תרומם את עצמנו על מנת להשפיע, אז חזרו למערתכם לא בתורת עונש, אלא חזרו למערתכם כדי להתרומם יותר ויותר בתורה, כדי שאפשר יהיה אחר כך להשפיע יותר על כל המציאות. זה לא הסתגרות, זה לא רק בריחה, זה בדיוק להפך. הרב כותב במקום אחר, שאנשים שמאוד אכפת להם מכנסת ישראל, מכלל ישראל, מעם ישראל, בכלל מכל העניינים הציבוריים, הם יכולים לטעות טעות חמורה אם הם לא יודעים לקשר ולומר שגם ההשתלמות האישית של הבן אדם, שהוא יהיה בעל דרגה גבוהה יותר ברוחניות, כמה שהוא חסר לו בצד הרוחני האישי הפרטי שלו, אז גם החיבור האמיתי שלו וההשפעה שלו על כל כלל ישראל הוא גם כן לוקה וחסר.
ההשתלמות האישית היא לא באה רק כדי שאני אהיה שלם. המגמה היא ודאי כדי להיות עם הפנים אל הציבור, אבל זה גם תלוי בהשתלמות האישית של האדם. אדם שיהיה עם רצונות עצומים והם טובים מאוד להשפיע, אבל כשהצד האישי הפרטי שלו עדיין הוא לא באותה דרגה, אז זה קצת לא כבר חסר. הרב הנזיר, איש אלוקים קדוש, עובר עלינו תמיד. אמר פעם שכשרוצים להשפיע, אז צריך לדאוג שהכוס תהיה מלאה. מפני שמכוס ריקה אתה אין לך מה להוציא החוצה. כמה שאדם מתמלא יותר, אז הוא מתחבר יותר לעצמו, הוא מתחבר יותר לכל כלל ישראל, וההשפעה שלו היא תהיה הרבה יותר גדולה, כמו שהבאתי, מה שהאדיר במרום הרמח"ל כותב על תיבת נוח, מה שהרב בן היה כותב לגבי רשב"י כשהיה מרעול רב לזר במערה עם בנו. באחת השיחות של רבי צבי יהודה פה בג' אלול, זה לא בדיוק היה פה, זה היה על הבימה מאחורינו, אז הוא דיבר על הפסוק בפרשת השבוע, כי יפלא ממך הדבר למשפט, וקמת ועלית אל המקום. כי יפלא ממך הדבר, על מה מדבר? אז הוא הביא שיש מחלוקת בין הבבלי לבין הירושלמי. כשהבבלי אומר, כי יפלא ממך הדבר, זה משהו בהלכה. הירושלמי נוקט, כי יפלא ממך הדבר, הכוונה היא, על משהו באגדה, על משהו באמונה, על משהו באיזה יסוד של הסתכלות תורנית, דתית, אמיתית על המציאות. שהירושלמי נוקט שהתפקיד של החכמים, התפקיד של הסנהדרין לא היה רק לפסוק הלכה, שזה ברור על פי המקום, ועשית ככל אשר ירוחה. אבל אומר הירושלמי, כי יפלא ממך גם אם יהיה בלבול בדעות, גם אם יהיה בלבול בהשקפה. זה התפקיד של הסנהדרין, מלמד שהמקום גורם, וקמת ועלית, הכוונה היא לא רק ועלית פיזית, תעלה במדרגות, תעלה לירושלים. אלא כמו שהמאירי בתהילים כותב על ירושלים, ששם עלו שבטים. הוא אומר שם המאירי ואבן עזרא, עלו זה מלשון נתעלו השבטים. מי שמגיע לירושלים, מי שמגיע למקום קדוש, הוא לא נשאר כמו שהוא היה. אולי ברגע הראשון הוא עוד לא מפנים את מה שהוא ספג. אבל זה המעלה של ירושלים, על זה אולי גם אומר פה הפסוק. כי יפלא ממך הדבר, בין שזה עניין של ההלכה, בין שזה עניין שאתה צריך להבין את התקופה שאתה, את הדור שאתה נמצא פה, וקמת ועלית. צריך לצאת מתוך תחושה כזאת, שאדם מגיע למקום גדול, לתורה, אז התורה מרוממת אותו, התורה מעלה אותו. אני עד היום לא ראיתי אחד שיצטער על איזושהי תקופה שהוא למד בישיבה. תמיד יתקיים בהם, וקמת ועלית. לא תמיד רואים את זה, אבל אין ספק שזה מה שאומר לנו הפסוק, וקמת ועלית. וזה בעצם אולי תמצית של מה שהבאתי מקודם מהפסוק בתורה, והיה הכל מבקש השם, אותה אבקש וכו'. רבי עקיבא, הוא זה שדרש את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. אבל הביטוי בגמרא זה לא רק שהוא אמר את זה, אלא כתוב בגמרא בבבא קמא כך, עד שבא רבי עקיבא ודרש את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. הגמרא לא מדגישה שרבי עקיבא אמר מה שהחכמים האחרים לא ידעו לדרוש, אלא עצם האישיות של רבי עקיבא, כשראו במציאות אחד כזה כמו רבי עקיבא, אז אפשר היה להבין ולדרוש שאת השם אלוקיך תירא זה גם יכול לרבות תלמידי חכמים. כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לעלות להר, הוא לא רק אמר לו תעלה, הוא אמר לו גם ויהיה שם. לא תגיע למקום מסוים וגמרנו, אלא תספוג את כל מה שיש שם.
תהפך אתה לחלק מהמקום הזה. עד שבא... שבא ויקיבה ודרש את השם אלוקיך תירא לרבות תמיד החלמי. אישיות כזו כמו שרבי עקיבא יכלה לומר את זה. מוסיף על כך אב חרלפ דבר נפלא ביותר. התוספות במסכת כתובות מביא בשם הירושלמי שרבי עקיבא אמר על עצמו תחילת שימושי לפני חכמים מה הביא אותי להכיר במושג הזה של שימוש תלמידי חכמים? שימוש תלמידי חכמים זה לא רק כמו שכולם חושבים, לקחת לו את המגבת למקווה וזהו. שימוש תלמידי חכמים כתוב ברש"י, הכוונה היא ללמוד את הסברות של הדברים. להעמיק. היום בדור שכולם רואים בספרים, אז רואים בספרים. אז נדמה כאילו מה יש ללמוד, זה לא נכון. השימוש תלמידי חכמים זה איך להגיע לכך. אני נזכר כרגע בסיפור שאבי זצ"ל. סיפר לי על ברכת שמואל, שמישהו בא ושאל אותו, מה, גם בזמנו היה ספרים, אז מה? אז הוא אמר לו, היהודי היה יהודי כנראה שלא למד בישיבה, הוא אמר לו, תגיד לי, אתה, יש מאכל מסוים שאתה אוהב, אתה אוכל אותו, עוגה או משהו אחר, אמר לו, כן. ואיך עושים את העוגה, אתה יודע? הוא אומר, לא, אני מקבל מוצא מוגמר. אז אמר לו, ברכת שמואל, זה השיעור. השיעור הוא לא רק שתקבל משהו טעים בפה. השיעור נועד כדי שתדע איך לבנות את זה, כדי שתדע איך ליצור את זה, כדי שתדע ממה זה מורכב. כל דבר, מה המינון שלו, מה הסברה הישרה. אז כל פנים אומר הרב חרלפ, מה פירוש בדברי רבי עקיבא? תחילת שימושי לפני חכמים היה שפעם אחת הלכתי בדרך, ומצאתי מת מצווה, ולקחתי אותו על כתפיי להביא אותו לקבורה בתוך העיר, וכשבאתי לרבי, אז רבי אמר לי, על כל פסיעה ופסיעה שלקחת אותו, אתה חייב מיתה מפני שמת מצווה קנה מקומו. רבי עקיבא, שלא ידע את ההלכה הזאת, הוא הבין שזה בא לו כתוצאה מזה שהוא רק למד ולא שימש תלמידי חכמים, אז על זה אמר רבי עקיבא, תחילת שימושי, דהיינו, מה שאני הבנתי שצריכים לשמש תלמידי חכמים, זה היה בגלל התקלה הזאת שהייתה לי. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. הוא אומר, רב חלב, זה לא זה הפשט. רבי עקיבא אמר את זה גם אחרי שהוא כבר התחיל ללמוד. אבל הגמרא אומרת שמי שקרא ושנה ולא שימש תלמידי חכמים, הוא עדיין בגדר של עם הארץ. אומר רב חלב, אז זה אומר רבי עקיבא. כשהייתי עם הארץ, אמרתי מי יתן לי תמיד חכם וישכנו כחמור. כשהייתי עם הארץ, אומר הרב חרלפ, לא הכוונה כשלא למדתי בכלל עוד לפני גיל 40, אלא גם אחרי גיל 40. אבל הרי רבי עקיבא מעיד על עצמו שגם אחרי שהוא התחיל ללמוד, לולא התקלה שהיה לו עם המת מצווה, הוא עדיין לא ידע שצריך לשמש תמיד חכמים. על התקופה הזאת, אומר רבי עקיבא, כשהייתי עם הארץ, דהיינו, שהייתי בגדר של קריתי ושניתי, אבל עדיין לא ידעתי שצריך לשמש תלמידי חכמים. גם אז, אמרתי, מי ייתן לי את המלחוכם ולשכנו כחמור. מפני שכשור עוד שאדם לא יודע, לא מפנים את מה שתלמידי חכמים יכולים להעניק לו, אז הוא יודע שצריכים לקום לפני הספר תורה. מה יש לי עם החכמים? אני יכול להסתכל בספר, אני יכול להסתכל במחשבים, אני יכול להסתכל בבית דברים. אז זה אמר רבי עקיבא. שהייתי עם הארץ, קריתי ושנתי ושניתי, אבל עדיין לא שימשתי תלמידי חכמים, אז אמרתי מי ייתן לי תלמיד חכם וישכנו כחמור. וזה התמצית, כותב שם הרב חרלפ, של בפרט הישיבה הזאת. לדעת לדלות מהתורה לא רק את כי יפלא ממך דבר בענייני הלכה, אלא גם כי יפלא ממך דבר בענייני אגדה, בענייני השקפה, באמונה, על כולנו, על כולנה כמובן,
כל מה שקשור לעבודת השם ליראת שמיים, והיה כל מבקש השם יצא אל אוהל מועד, כמו שתיקן משה רבינו. יש איגרת שכותב הרב זצ"ל, הרב הנזיר, זה מודפס גם ציטטה מזה בתוך אורות הקודש בחלק ג' עמוד ע"ז. הוא כותב לו משפט כזה: טוב לעסוק באימוץ כוח הרצון מלעסוק בפרטים של הטבות מוסריות. זאת אומרת, על עת רצון זה לא רק עת רצון שאז הקשבוך הוא שומר עלינו. עת רצון הכוונה היא שאז זה זמן שאנחנו יכולים להוציא מתוכנו את כל הדברים הטובים שקיימים בתוכנו, גם את הרצונות, ושכשאדם מסמן לו תכלית, משהו מסוים, אחר כך יהיה לו גם יותר קל איך להגיע. אבל כשאדם עושה כל הזמן רק בדברים המעשיים, אבל את עצם התכלית הוא נסתר מעיניו, הוא לא עוסק בו, אז חסר לו משהו בעבודת השם שלו. זה פסקה שהרב זצ"ל כותב לרב הנזיר, ובזה אני רוצה לסיים, בהקדמה לאורות הקודש. כותב הרב הנזיר תיאור, מה הביא אותו כל כך להידבק ברב זצ"ל. אז הוא כותב שם שהוא היה בבאזל בשוויץ, ובאותו תקופה הרב זצ"ל שעה שם, תקופה לא קצרה. והרב הנזיר נסע, ביקש להיפגש איתו, הוא נסע וישב איתו לילה שלם ודיבר איתו בכל מיני נושאים ברומו של עולם, והוא כותב שם הרב הנזיר, ועדיין זה לא סיפק את רוחי ונשמתי. הוא נשאר ללון בבית של הרב. בבוקר כשהוא קם, אז הוא שמע איך שהרב זצ"ל מהחדר השני אומר את ברכות התורה, אומר את פרשת העקדה, באיזה מתיקות, שהוא לא רק עלה להר, אלא הוא גם והיה שם. הוא רואה שהוא חי את כל הדברים האלה. הוא אומר, זה מה שכבש את ליבו, שיש בו אמת. לא רק לדבר על דברים מסוימים, אלא לחיות אותם, להאמין בהם, להידבק בהם, זה מה שהביא את הרב הנזיר. הוא כותב שם שהוא מיד הזדרז לכתוב לחבריו מכתב: יותר ממה שפיללתי, מצאתי. מצאתי לי רב. ואותו דבר כמעט בדיוק בתאריך אחר, מסופר על הרב חלפ, שהוא היה צריך לתורכי רפואה, הוא היה הרבה עוסק בסיגופים, ואמרו לו שהוא חייב להיות קצת ביפו, לשאוף אוויר ים וכולי, וזה היה בתקופה שהרב זצ"ל היה ביפו. זה היה בתקופת חודש סיוון, הוא היה אצל הרב בחג השבועות. וכשקראו לרב לעלייה לתורה, והרב אמר את ההקדמות מילין שאומרים לפני הקריאת התורה בחג השבועות, הרב חלפ שמע איך הרב אומר את זה, לא סתם באיזה התלהבות חיצונית. איך אתה מרגיש שהבן אדם הזה חי את כל התורה שלו, שזה חלק ממנו, זה אולי אפשר להגיד זה אפילו עוד יותר מתורה דילי. באותו רגע נדבקה נפשו של הרב חלפ ברב זצ"ל, וזה מה שאנחנו צריכים ללמוד, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, בעת הרצון הזאת. לשמש תלמידי חכמים, להעלות את הרצונות, לשאוף, להרחב פיך ועמלהו, כתוב ההוא בדברי תורה כתיב, לא להסתפק במועט, כמה שיותר. ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ימליץ טוב בעדינו, ושזכות הרב זצ"ל יעמוד לנו, יעמוד לישיבה, לכל אלה שחוסים מצילה, לכל אלה שבעזרת השם יקבלו את המכתבים שלכם, שמצאתם מקום טוב בעולם, כמו שרציוד אמר פעם, שהוא מחכה ליום הזה. אני מספר את זה בגלל שזה מרגש אותי, על מה הבן אדם הזה חשב. שהיראת שמיים תנטוף גם מהקירות, ולא רק מאלה שלומדים בתוך התורה. והיה זה ספרינו.